על הכאב אני לא רוצה לדבר היום. יש דברים שהמילים קטנות עליהם ואין צורך להוסיף. אני גם לא רוצה לדבר על אילן ולא על אסף. הם מדברים בעד עצמם. בדיוק לפני 3 חודשים, הסתכלתי היום על התאריך. 25 ביוני אסף צעד למסדר הכנפיים בראש הקורס. וכבר ברגע הזה הוא עשה היסטוריה בעצם, מדור שני של חניכים מצטיינים. יומיים אחרי זה חגגנו לנועה בת מצווה. באמת היה רגע של שיא שברכתי את הילדים שלי, את כולם, על הכישרונות שלהם, על היכולת והחוזקה שלהם, על המקום הנפלא הזה שהגענו אליו, למרות האובדן הכואב של אבא. והודיתי לאלוהים באמת על היכולת לחיות גם עם הכאב, אבל באמת לחוש את רגעי השמחה והאושר. באותו מקום התפללתי שאלוהים, אילן וכל האהובים עלינו שם למעלה ישמרו על אסף. שהשמיים הם שלו, שילך להגשים את יהודו. ובדיוק על המקום הזה זעקתי כשקראתי את אותו נאום בלוויה של אסף. אני נמצא עכשיו 3 שבועות בקורס טייס. בעצם זאת אני כבר מרגיש שאני מגשים סוג של חלום. חלום שהתחיל מגיל מאוד צעיר. אני זוכר בגיל 5 אחת המורות שלי בגן ראיינה אותי. ואתה יודע, זה מהשאלות האלה שתמיד שואלים, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אז כבר מגיל 5 אמרתי שאני רוצה להיות או צייר או טייס. צייר אני כבר די ויתרתי על זה, זה יותר בכיוון של הטייס עכשיו. בעצם אסף התראיין ממש כאן, איפה שאנחנו יושבים עכשיו. אני חושב שאת אפילו היית ברעיון הזה, בחלקים ממנו, נכון? אני באתי והלכתי, זה היה יום שישי, ויום שישי זה יום של סידורים. אבל כן, אני תמיד השתדלתי להיות כאן בשביל הילד שלי, כשהוא צריך מים או עצה טובה או... וראית את הרעיון גם אחרי מה שקרה? לא, אני ראיתי אותו לפני יומיים. לפני יומיים. יש איזה תחושות שונות שרואים, זאת אומרת, הדבר העיקרי שעובר לי זה שבכלל לא היה שאלה שהוא ילך לשם. זאת אומרת, זה לא היה שם משהו בכלל, איזה דיון או שאלה או התלבטות או מחשבה. יש לך איזה מחשבות אחרות שאת מסתכלת על זה? אני משתדלת לגדל את הילדים שלי לחיים עצמאיים, ובאמת ממקום של ביטחון, באמת ביכולות שלהם, בידיעה מה טוב להם ומה נכון להם. אסף דיבר הרבה על הגשמת החלום שלו ברעיון הזה. הוא דיבר על הנתינה ועל התרומה, והם אלה שהעניקו לו את משמעות החיים שלו, החיים הקצרים שלו. נורא שמחתי לקבל את הזימון וללכת למבחנים, והלב דופק, ווואי, חייב להצליח, חייב לעבור. ולאט לאט עוד שלב ועוד שלב. כשאתה עובר, אתה עוד יותר נמשך לזה ואתה עוד יותר רוצה את זה. ואז הגיע הגיבוש, השלב הכי קשה של המיונים, מבחינה מנטלית בעיקר. הקטע שאין לך מושג מי יעבור, מי לא יעבור, ולמה הוא כן, למה היא לא, וממש אין לך שום מושג, ופשוט לא יודע כלום. ואז בסוף, שהמפקד בא ומקריא לך את השמות, דבר ראשון, השם משפחה רמון, זה בסוף. אז הייתי צריך לחכות והרבה זמן, אז ההתרגשות הייתה מאוד מאוד גדולה, יותר מכל דבר שאי פעם חיכיתי לו. לדעתי זה מדהים. כתבתי לאסף מכתב בזמן החתימה, שבעצם אני פה משחררת אותו כאדם בוגר, להחליט את ההחלטות שלו, ללכת בדרכו שלו.
וזה היה הוא. כמובן שאני מסתכלת על זה, אז אני אומרת, הלוואי והיה בוחר להיות צייר, אבל אני באמת לא מאמינה שיש לנו שליטה על הדבר הגדול הזה שנקרא חיים. ואם האדם הולך לדרכו ומממש ומגשים את הייעוד או את החלום שלו, אני קטונתי מלעצור את זה. הפחד הזה והסכנה הזאת של החיים אף פעם לא השפיע עליי כל כך. בקטע שוואלה זה מסוכן, אולי לא כדאי. העובדה שאתה, לא יודע, אתה טייס ואתה טס בשביל המדינה ואתה כל כך, אני לא יודע איך זה, אבל שאתה חוזר ממשימה, מציל חיים, מציל פצוע או תוקף מחבלים, אתה מרגיש שבאמת כאילו הצלת חיים, אתה עשית משהו משמעותי, משהו עם ערך. עכשיו שאני בקורס אני מתחיל יותר להבין עוד ועוד את המקום שאבא שלי, את המקום שלו בעצם בחיל האוויר ובכלל בצבא, את התרומה שלו. ואני מרגיש יותר צורך להתחבר אליו, נורא רוצה לדעת איך הוא היה בקורס, איך הוא היה בטיסות. זה עושה לי נורא כיף כזה לקרוא כל מיני מכתבים שהוא כתב שהוא היה בקורס. לדעת איך הוא הרגיש, איך הוא התנהג, איך הוא התייחס, איך הוא עבר כל שלב והגיע להצטיינות בסוף הקורס. אין בי שום כעס לחיל האוויר. הם בעצם אפשרו לאסף, בהתאם לכישרונות שלו, להגשים את החלום שלו ואת הייעוד שלו. שמחתי ויכולתי לשחרר את אסף לדרכו, מתוך ביטחון, בדרך שלו, מתוך המקום שהבנתי שזה בעצם הייעוד של אסף. בגיל 5 הוא רצה להיות טייס, וראיתם גם את הציור שלו באמת מהגן. אין לי אפילו כעס על הדרך שבה הוא עברה לי הידיעה. חיל האוויר מבחינתו חייב להגיע לזיהוי סופי. וקשה, המקום הוא קשה לבוא ולהגיד, להעביר את הבשורה הקשה לכל אם. בעולם שהטכנולוגיה רצה כל כך מהר, אז באמת קשה לשלוט בדברים. אבל אני כן רוצה להישאר מבט באמת לאותם צלמים שעמדו פה מחוץ לבית. לבקש מהם שישבו עם עצמם לרגע, שיחשבו על אמא שלהם, שיחשבו עליהם אם הם הורים לילדים. אם זו הדרך שאני הייתי צריכה להתוודע בעצם למותו של בני. מבחינתי זה חילול של המקום הכי אישי, הכי כואב, הכי פרטי. ואפילו רגע קדוש שבו הבן שלי עוזב את העולם הזה. אני לא הייתי צריכה ללמוד מהם על האסון שלנו. על זה יש לי כעס גדול. על זה אני רוצה שישבו ויחשבו רגע עם עצמם. ישימו את עצמם שנייה במקומי. אנחנו חוזרים לחיים. אנחנו פה, כל עוד אנחנו פה, אנחנו פה. המשפט במותם ציוו לנו את החיים תופס משמעות מאוד עמוקה. ואני רוצה לבקש על מנת שבאמת נוכל לחזור לחיים נורמליים, חיים של נתינה ומשמעות. אני רוצה לבקש מכם לחבק אותנו במבט קצר, בהנהון או חיוך מלטף. חיבוק קצר מהמכרים שלנו, ובאמת לאפשר לנו ולתמוך בנו בחזרה לחיים.
להמשיך לחיות עם היש שקיים סביבנו, ויחד עם זה עם האין. אנחנו חיים במדינה לא פשוטה, במציאות קשה, שאנחנו נדרשים להילחם בעצמנו, וכל פעם מתפללים שהילדים שלנו כבר לא יצטרכו ללכת לצבא. אבל עד שלא ישתנה פה במהות משהו באופי החברה ובדרך שלנו, אנחנו כנראה נמשיך לחיות ככה, ואל לנו לשכוח שאנחנו נלחמים להגן על עצמנו. אבל בואו לא נשכח להילחם באמת עבור המטרה שתשנה באמת את החיים של כולנו. וזה באמת להילחם לשלום. האובדן הוא קשה, הוא בלתי נסבל. ומהמקום הזה אני פונה ומבקשת לגלות יותר סבלנות מול האחר, לגלות קצת אחריות כלפי האחר. אני מאמינה שיש בנו את הכוח לשנות. ולמנוע עוד אובדנים. וזהו זה, אני רוצה להתפלל שבאמת השנה נראה את גלעד בבית. כי כמו שאמרתי, לחיים האלה אין מחיר. ואם היה משפט שהייתי אומרת לבניי, ואני אמשיך להגיד אותו, שהחיים שלהם הם לא רק שלהם, הם החיים שלנו. אז באמת כולי תפילה שגלעד, שהוא עדיין חי, יחזור לביתו, ושלכולם תהיה שנה טובה וגמר חתימה טובה.